על שליחותם של צדיקים, על מורנו ורבנו הרב מרדכי שרעבי, זכר צדיק וקדוש לברכה. כשאני בקשר איתו כמו בן שלו, כמו שבחיותו הוא אמר לי, אם יש לך איזה בעיה תבוא אליי לקברי. ביום אחד באתי אליו לקברו והתפללתי על איזה תפילה, גם כן בקשה מיוחדת ועוד כמה תפילות ובקשות, חלק נהננו, חלק לא נהננו, אבל הרב שרעבי בא לי בחלום, אמר לי בקשתך תקובל ברצון, אבל יבוא לך איזה ערבי אחד, יבוא לך איזה ערבי מכפר מאיזה חברון, אל תפחד. אני רואה שאיזה ערבי רוצה לבוא אליך, שמוע עליך הערבים מחברון, אבל לא תפחד שבאים אליך הערבים, אל תפחד, תקבל אותה. זה קידוש השם. גם הרבם קיבל ערבים. אבל בשביל שלא תפחד, אני אומר לך, תקבל את הערבי הזה ולא תפחד. אמרתי לו, בסדר, בלי נדר, בעזרת השם. והנה, אמר לי גם כן, צריך לעשות תפילות על עם ישראל, על הפרעונויות שיש, להגיד לכולל שמתפללים, כולל לפתוח את ההיכל ולקרוא מזמור תהילים למען הכלל והפרט, למען עם ישראל. וכן אנחנו ככה עושים, אנחנו בכולל שלנו, של הרב שרעבי, של כל הצדיקים הנסתרים, הכולל שאני מחזיק אותו, אמרתי לכולל שאנחנו חייבים כולל לקרוא מזמור תהילים למען עם ישראל ולהגיד קדיש ללא נשמת כל המפטרים, שאין מי שיגיד עליהם קדיש, שחייבים קדיש, וגם כן לגאולת ישראל, להקמת שכינתא מעפרא לאלתר, כבר אין לנו כוח יותר. וכן אנחנו עשינו את השליחות של הרב שרעבי וביקשנו מאברכים, והאברכים עושים את זה, הרבנים אצלי בכולל, אנחנו עושים את זה. והרב אומר, אני אומר לך, איפה שאתה נמצא, אני נמצא. ואמרתי לך את זה כמה פעמים, ואני עוד אומר לך את זה, איפה שאתה נמצא, אנחנו נמצאים, אז אין לך מה לדאוג, תביא, תמשיך, ותמשיך ותמשיך לעשות כאלה וכאלה, להגדיל תורה ולהאדיר, וכל אברך שבא לכולל, תקבל אותו, אפילו אין כסף לכולל להחזיק אותו, כל מי שבא ללמוד תורה, אל תגיד לו לא. כל אברך שמגיע אליי, אני לא אומר לו לא, אני מקבל אותו לכולל בסבר פנים יפות, ואני לא אומר שאני ראש כולל, ולא אומר רב של הכולל, ואני לא חבר עמותה, ולא חותם על צ'קים, ולא שום דבר. אני כמו כל אחד מהכולל או מהישיבה, אמנם אני אחראי על הכולל, על הישיבה, אני בא לעמותה, אני פתחתי את העמותה, אני מטפל ברואי חשבון, אני מטפל בהוצאות, בהכנסות, בכל הדברים, אבל לא מקבל משכורת, לא מקבל שום דבר, הכל לשם שמיים, הכל להקמת שכינתא מעפרא, זה מה שמעניין אותי, לקרב את הגאולה. והנה בא היום, ובא באמת איזה ערבי, עם ילדה בת 10 או 11, ותופס אותה ככה בידיים, שתי הידיים, מרים אותה,
ומביא אותה אליי. אומר, אתה שמואלי? שמואל, שמואלי? אמרתי לו, כן. מה רצית? אומר, אני קבלן יהודי, שעובד עם יהודים, קבלן, קבלן של בנייה. שמעתי עליך שאתה מקבל קהל ואתה עוזר לאנשים, ואצלנו הלכנו לכל השכים שלנו. אני גר בכפר בחברון, הבת שלי פתאום כבר איזה חודש לא יכולה להכניס מים בפה ולא אוכל, לא אוכלת ולא שותה, ומיום ליום היא יורדת במשקל, הרופאים לא מבינים איפה זה בא, ונהייתה רזה כמו מקל, הנה אתה רואה אותה, אפילו לעמוד, היא לא יכולה, אין לה כוח לעמוד, וממש היא על סף מוות, ממש על סף, ממש כוחותיה. והבת שלנו חביבה עלינו, ואנחנו רוצים שהיא תחיה, אבל אתה מקבל ערבים? אמרתי לו, ודאי, גם הרמב״ם קיבל, אני מקבל חילונים, דתיים, כל בן אדם שמגיע אליי, אני מקבל אותו. מה זה משנה מי הוא ומה הוא? גם שאתה ערבי, אתה בן אדם, אתה בעל משפחה, אנחנו ודאי רחמנים, בני רחמנים, עם ישראל, אז לכן אנחנו מקבלים אותך באהבה, בשמחה, ונטפל בילדה. פתחתי ספר של הרב שרבי, לראות מה קורה עם הרב, מה קורה, מה קורה, וכתוב בספר שפגע בעין הרע על הילדה הזאת, חזקה מאוד, כנראה מאחד השכנים, כנראה מאחד המקורבים, כי זה יצא מהמקורבים למשפחה. אז אמרתי לו שקרה עין הרע על המשפחה, על הילדה הזאת זה פגע, ואנחנו נסיר מעליה את העין הרע, ולקחתי ביצה עם מלח, ויש איזו שיטה שאנחנו עושים אותה, וגם עשיתי לה איזה תיקון על השם שלה בחצות לילה. אמרתי לו, אב, מחר בבוקר תראה שהיא תבקש אוכל והיא תשתה מים, והיא תשתה ותתחיל לאכול ולשתות. אמרתי לו, כרגע אי אפשר לעשות כלום עד הלילה, בלילה נעשה את התיקון ונעשה את כל מה שצריך ואת הוצאת העין הרע, והכל יהיה, ילך בשלום ויהיה בסדר. וכן היה, בלילה עשיתי לה תיקון, עשיתי לה פדיון נפש וכל הדברים האלה, וכן גם כן ביצה וכל הדברים, הוצאת העין הרע וכל הדברים, וברוך השם פתחתי עוד פעם ספר בלילה וראיתי שאכן הכל בסדר ויצא מן העין הרע והכל בא במקומו בשלום. ואחרי יומיים שלושה אני רואה את הערבי חוזר מחייך, אומר, כמו שאמרת בבוקר, היא תקום ותשתה חלב, תאכל אוכל, שתתה, אכלה, וברוך השם מתחילה ללכת על הרגליים, מתחילה לעמוד, מתחילה לדבר, מתחילה להתאושש. עבר שלושה ימים, אנחנו מחכים עוד יום ועוד יום, ורואים שברוך השם, שממש כל יום היא מתקדמת לטובה. אנחנו רוצים להביא לך חרוף מתנה. אמרתי לו, משהו עד החרוף. אומר, אצלנו נוהגים לתת כבשים לאלה לשכים שעושים לנו טוב, נותנים להם מתנה, חרוף, כבשים. אמרתי לו, אני פה איפה אשים כבשים? אני לא לוקח מתנות מאף אדם, אני הכל לשם שמיים. אפילו מביאים לי פרחים, אני מחזיר אותם לאותו משפחה, אומר להם, זה בשבילכם, זה מתנה. אני מהסבא שלי,
למדתי ממנו לא לקבל מתנה מאף אדם, והכל לשם שמיים. לכן אנחנו לא לוקחים חרוף. החרוף, מה שאתה רוצה לתת, זה יהיה מתנה לילדה. תשמור לה את זה, זה בשבילה יהיה. כל החרוף שאתה רוצה להביא, זה הכל בשביל הילדה מתנה. אז זה עשה קידוש השם, והוא הבין את הצוואה מהסבא שלמדתי ממנו, שלא לוקחים מתנות, שונא מתנות תחיה, אנחנו לא לוקחים מתנות, ולא לוקחים שום דבר, ולכן אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תודה רבה, מברכים על הטוב, מברכים מאבא שבשמיים, שברוך השם שמע את התפילה, ונהיה קידוש השם. השכנים שלי, עורכי דינים במשרד, אומרים לי, מה זה הערבים מגיעים לפה כבר? הוא שולח לי כל מיני אנשים מהכפר, באים אליי כל מיני אנשים, אפילו עוד ערבים אחרים, באים אליי וברוך השם מבקשים בקשות, אני לא אומר חלילה לא, אבל אני עונה לכל אחד בסבר פנים יפות, מכבד את כל אחד, כל אתר ואתר, כל מי שמגיע, אנחנו מכבדים אותו, מעודדים אותו, הכל לשם שמיים, הכל הקמת שכינתא מעפרא, לעשות קידוש השם, שיש השם בעולם, ולא אנחנו, אנחנו רק בשר ודם, ושהקדוש ברוך הוא יחלה את כל האויבים ואת כל השונאים, וכל מבקשי רעתנו תיפול עליהם מטה בפחד, בגדול זרוחה את דמו כאבן, כאבן דונו זרנחה ופחד עליהם תיפול, בעזרת השם יפול על כל השונאים ועל כל, על הטובים השם ישמור אותם, על הרעים השם ישמיד אותם, ויחלה את כל הרוע שבעולם, ויקרב את הטוב שבעולם, וכן ירצון ונאמר אמן.